אז מה זה בעצם פסיכותרפיה אינטגרטיבית? בסרטון הקודם דיברנו על זה שיש שתי אונות במוח. אונה ימנית ואונה שמאלית. האונה הימנית אחראית על תחושות גופניות. שאמרנו שיש לה קשר עצבי אל המגדלה. האונה השמאלית היא קשורה לפרשנות, ניתוח, מה שנקרא טיפול ב-CBT, הטיפולים הקלאסיים הרגילים, דינמיים וכו'. בפסיכותרפיה אינטגרטיבית אנחנו לא עובדים רק על האונה הימנית או רק על האונה השמאלית. אנחנו עובדים על שתי האונות ביחד, כי האדם הוא אדם הוליסטי, ואנחנו מתייחסים אליו בצורה הוליסטית, ולא בצורה חלקית. ואני חושבת שזה מאוד מאוד משמעותי, כי הרבה מטופלים, כשהולכים למטפלים שונים, הם מטפלים בהם רק בכלי היחיד שיש להם. אם יש להם CBT, אז רק CBT. אם יש להם סומטיק, אז רק סומטיק. אם יש להם דינמית, אז רק דינמית. ואנחנו עובדים בצורה אינטגרטיבית, גם על כלים שקשורים לתחושות גופניות, על האונה הימנית שלנו, וגם כלים שקשורים לאונה השמאלית. והיופי זה להתאים לכל מטופל את הכלי שהכי יתאים לו וירפא אותו.